תמיד אעמוד לצדך, ילדון. תמיד? תמיד. אם אקלי פעם לצרות גדולות או לתסבוכת, אהיה איתך בכל מצב. אתה רוצה לומר ששנינו לעולם נהיה ביחד תמיד? זה החישוב, אני בזה אתמיד. גם אם נהיה תלויים בקצה החבל על יורה רותחת, במכשפה עושה נזיד, ואם החבל יקרה ולתוך הבוץ ניפול מלי, אז תגיד. אם זה יקרה אותי זה לא יפחיד. אני אליך צמוד. היי, זה לא פייר. אין לנו ברירה. אנחנו תקועים יחד. חברים טובים. תמיד נהיה חברים. תמיד.